רוצים להזמין מהבית? רוצים לקבל הודעה כשהספר מגיע אל אולם הקריאה? היכנסו עכשיו לאתר הספרייה הלאומית והזמינו ישירות דרך הקטלוג. אם אינכם רשומים במערכת, הקליקו על הקישור הרשמה. בחרו את ממשק השפה איתה תרצו לעבוד, עברית או אנגלית. השפה בה תבחרו תהיה גם השפה שבה תקבלו הודעות אלקטרוניות מאיתנו. כתבו את כתובת הדואר האלקטרוני, על מנת שנוכל להודיע לכם בעת הגעת או אי הגעת הפריט אל אולם הקריאה. לאחר הקשה על מקש האישור, תהיו מיד רשומים במערכת, ותוכלו להזמין פריטים אל אולמות הקריאה. נעבור כעת אל החיפוש הבסיסי. בספרייה הלאומית, העומדת לציין 120 שנה להיווסדה, קוטלגו הפריטים באופנים שונים. לפיכך, קיימים שני מסלולים מקוונים להזמנת פריטים אל אולמות הקריאה. המסלול הראשון, הזמנה אוטומטית. לצורך ההדגמה, נחפש את הפריט לפי הכותר. סיפור פשוט. נקיש חפש ונבחר את כותר הפריט שאותו אנו מחפשים. בחרו את העותק שברצונכם להזמין והקישו לקישור מיקום ועותקים. ברוב המקרים יופיע מסך עם קישור הזמנה. הקישו על קישור זה בהתאם לעותק שברצונכם להזמין. חשוב לציין, כי כל קורא יכול להזמין עד 20 ספרים אל אולמות הקריאה. הגעתם אל מסך ההזדהות. הקליקו כעת בשני השדות את מספר תעודת הזהות כולל ספרת הביקורת. והקישו אישור. בחרו את הדלפק אליו תרצו שהפריט יגיע והקישו אישור. ההזמנה נקלטה במערכת. כעת תוכלו להמשיך לחפש ולהזמין פריטים נוספים, אך אם אין זה רצונכם, הקליקו יציאה או התנתק מכרטיס הקורא, במיוחד אם השתמשתם במחשבים הציבוריים. אחרת, אדם אחר יזמין ספרים על שמכם. בעת הגעת הפריט לאולם הקריאה, תשלח עליכם הודעה אלקטרונית, והפריט יישמר עבורכם למשך 7 ימי עבודה, כדוגמת המכתב הבא. כך גם בעת אי הגעת הפריט לאולם הקריאה, תשלח עליכם הודעה אלקטרונית. במקרה האחרון, הזמנתכם תישמר במערכת במשך חודש ימים, ותמשיך להיות מטופלת על ידי עובדי המחסן. שימו לב, על אחריותכם בלבד להאריך את זמן שמירת הפריטים, וזאת תוכלו לעשות באמצעות כניסה לכרטיס הקורא. הגענו שוב אל מסך ההזדהות. כי כזכור לכם, לפני מספר רגעים ביצענו התנתקות מכרטיס הקורא. לפיכך נקיש שוב בשני השדות את מספר תעודת הזהות, כולל ספרת הביקורת, ולאחר מכן נקיש אשר. להלן כרטיס הקורא. כדי להאריך את הפריטים שנמצאים על שמכם באולמות הקריאה לעוד 7 ימי עבודה, הקישו על השאלות, ולאחר מכן על הערך הכל או על הערך רשומות נבחרות. כעת נחזור לחיפוש הבסיסי, על מנת להסביר כיצד להזמין פריטים אל אולמות הקריאה. המסלול השני, הטופס האלקטרוני. לצורך ההדגמה, נחפש את הפריט לפי הכותר, דבר לילדים. נקיש חפש ונבחר את כותר הפריט אותו אנו מחפשים. בחרו את העותק אותו תרצו להזמין, והקישו על הקישור מיקום ועותקים. כעת נקבל מסך ובו טופס אלקטרוני. הקישו אישור. הזמנתכם נקלטה במערכת. גם באופן הזמנה זה, בעת הגעת הפריט לאולם הקריאה, תשלח אליכם הודעה אלקטרונית, והפריט יישמר עבורכם למשך 7 ימי עבודה, כדוגמת המכתב הבא. כך גם, בעת אי הגעת הפריט לאולם הקריאה, תשלח אליכם הודעה אלקטרונית כדוגמת המכתב הבא. שימו לב, אחר פריטים אלו לא ניתן לעקוב בכרטיס הקורא. לכל שאלה נוספת בנושא, ניתן לפנות לאנשי הצוות בדלפקי השירות. הספרייה הלאומית. תחפש, תמצא.